שלום אייריס זנדר. שלום. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. את כאן כי את משתתפת בחירה בטריאטלון הנשים שהתקיים בהרצליה ב-31 במאי. נכון, זה בשבת, הקרובה. 31, כן, נכון. אוקיי. וואלה. וואלה. ספרי לנו, את מתאמנת הרבה? את פעם ראשונה שעושה טריאטלון? לא. מה, לא ראית מאושרות, נו. ככה, זיפזפתי פה Are ושם. you kidding me? אני אספר לכם. אוקיי. אני היום כבר 5 שנים עושה טריאטלון. אז זה התחיל מזה שבעלי השתתף בתחרות והלכתי כמעודדת לעודד אותו באילת לפני 5 שנים, זיכרונו לברכה אגב, ואני הלכתי לעודד אותו ופשוט ראיתי את כל האווירה המטורפת הזאת, האווירה מהפנטת, את העידוד של האנשים עם המוזיקה. אמרתי, אין, בפעם הבאה אני רוצה לעשות את זה. וואלה. כן. והתחלתי בתור אחת שלא יודעת בכלל, לא לרוץ. אני חושבת שאני לא הצלחתי לרוץ 100 מטר, 200 מטר, אני התנשפתי בכבדות. וכולם אמרו, זאתי חמודה, אבל היא רצה כמו עגלה. לאט לאט השתפרתי, למדתי לרכב, למדתי לשחות, והיום אני בין החזקות בטריאטלון. יש לי ארון עם גביעים ומדליות. יש לי הרבה מה להגיד. את נוסעת הרבה בעולם לתחרויות, נכון? לא, אני לא עושה אותם בעולם. התחרות היחידה שעשיתי בעולם זה מרתון ברלין. אני רק רוצה שתדעו שמזה שלא ידעתי לרוץ בכלל, פתאום רצתי 42 קילומטר, זה המון. וואו, זה דבר מדהים. זה מדהים. זאת אומרת שאני לא מדברת על אנשים שיש להם מוגבלויות רפואיות, כל אחת יכולה. ובגלל שהטריאטלון הזה מתקיים בסוף השבוע הזה, אני פה כדי לנסות לקרוא לכמה שיותר נשים שחושבות שהן בעודף משקל ושהן לא מסוגלות ושאין להן כושר. אני אומרת, בואו תנסו, כי יש מצב שזה ישנה לכם את החיים. כן, יש לזה השלכה גם על הנפש, על הביטחון הכל. העצמי. על הכל. תשמע, כשאני התחלתי לעסוק בספורט הזה, אני הייתי 7 קילו יותר. אוקיי? 7 קילו זה הרבה. זה הרבה שהם מקנאים בך עכשיו, גם על המצב הקודם. כן, הייתי בסדר, תמיד נראיתי טוב, אבל 7 קילו זה הרבה. ובגלל שהספורט הזה הוא ספורט עצים, יורדים מהר במשקל, אז יש לו הרבה יתרונות. 1, אני בכושר גופני מדהים. 2, אני נראית טוב, אני חתיכה. אני נראית צעירה מגילי. אתם יודעים עד כמה אני? את רוצה שנשאל? באמת? אני בת 52. לא נכון. וואו. באמת? כן, כן. אוקיי, עכשיו אני רץ להירשם לטריאטלון. אבל תראה בן 42. ממצב של, כמו שאמרת, עגלה מוחלטת, למצב של לעשות טריאטלון. כמה זמן לקח? לנצח? יש גם שאיפה תחרותית? למה? תשמעי, כשאתה מתחיל, התוצאה לא מעניינת, וזה מה שאני רוצה להגיד להרבה מאוד אנשים. תשאירו את האגו בבית. קודם כל, תבואו להתנסות בטריאטלון. יש אפשרות להרבה נשים להתנסות בספורט הזה, בפעם הראשונה בחיים שלהם. אז לאט לאט אתה משתפר, אתה מציב לעצמך אתגרים, אתה רואה שככל שאתה משתפר, אתה רואה שההישגים שלך משתפרים, ואתה גם רוצה לנצח. וכשאתה עולה על הפודיום ומנצח, אתה רוצה עוד פעם. איזה טריאטלון ניצחת? תשמע, אני מנצחת בהרבה תחרויות, אני לא מקום ראשון בכל התחרויות. אני מקום שני בהרבה מאוד תחרויות, טריאטלון תל אביב לפני 2 טריאטלון נתניה, מקום שני גם לפני 3 שנים. אני עולה על הפודיום קבוע. רגע, בואו נדבר זמנים. מה? ספרי לנו, כאילו, תפרטי בטריאטלון הכי טוב שעשית. איך הייתה החלוקה? החלוקה, קודם כל אני רוצה שתדע שהזמנים משתנים מתחרות לתחרות. כי כל סביבה היא שונה. ברור, יש רוח, יש ים סוער, יש הרבה דברים, אז אי אפשר להשוות בין תחרות לתחרות. אבל זה לא מעניין. הכי טוב שלך. זה לא מעניין. זה סתם, פשוט בשביל לא לדעת, מעניין. תקבל פרופורציה. את 10 קילומטר, כמה? אז אוקיי, הייתה תחרות של 10 קילומטר לפני חודשיים, זכיתי במקום ראשון בקטגוריה של הגיל שלי, ורצתי את 10 קילומטר ב-50 דקות.
וזה לא היה הכי טוב שלי, כי אני רצה 10 קילומטר ב-48 דקות. וואי, איך באת? איך מחלקים את הכוחות בטריאטלון? איך הכי נכון לעשות? ככל שהטריאטלון הוא ארוך יותר, אז צריך באמת לחלק אותו ולהשאיר כוחות לריצה בסוף. זה הכי חשוב. אני דרך אגב עשיתי בינואר האחרון חצי איש ברזל באילת. שזה אומר? שזה אומר שזה מתחיל כמעט 2 קילומטר שחייה בים. כן. אחר כך יש 2 קילומטר, אני כבר לא זוכרת כמה זה בחצי איש ברזל, סליחה. אחר כך יש 90 קילומטר רכיבה באופניים, בעליות. זה קשה עם העליות. בעליות וברוחות של אילת. וזה מסתיים בריצה של חצי מרתון, 21 קילומטר. וזה לא היה קשה. לא היה קשה. לא. מתביישת להראות את הפרצוף שלי בכלל, זה נורא. עכשיו, יש משהו שאני חייבת להגיד על הטריאטלון הזה, אוקיי? כשאני אומרת, יש איזה משפט שאני משתמשת בו כל פעם, אני אומרת שהטריאטלון מוסיף שנים לחיי, אבל הוא בעיקר מוסיף חיים לשנותיי. ולמה אני מתכוונת? כשעוסקים בטריאטלון צריך כל בוקר לקום לאימונים. יש יום של אימון של רכיבה ויום של אימון של שחייה. כשאני אומרת שזה נותן חיים, זה להיפגש כל בוקר מוקדם בבוקר, להתעורר ב4:30, לפגוש את החברים לספורט. זה ספורט שמשחרר אנדרופינים למוח, זה עושה מצב רוח נהדר. אבל זה ממש עבודה, זאת אומרת להחזיק בקריירה כזאת של... תשמע, זה לא פשוט. קודם כל זה לא הקריירה שלי. יש לי קריירה, יש לי קליניקה לאנטי-אייג'ינג, זאת הסיבה שאני נראית צעירה. אבל אמרנו שזה הספורט. לא, זה גם וגם. לא. הספורט הוא תחביב. אבל יש לי עיסוק. כן, ברור. עכשיו תראי, להיות אימא ולנהל עסק מצליח ולעבוד וגם... אז מתי יש זמן לכל זה? מפנים זמן, לומדים לפנות זמן, לומדים לנהל זמן באופן יעיל. אני גיליתי על עצמי שאני מאוד אחראית יש לי משמעת עצמית. זה דברים שאני גיליתי על עצמי שלא ידעתי עליי קודם. מתי התחלת? באיזה גיל התחלת את ה... לפני 5 שנים. 5 שנים בלבד. 5 שנים אני קמה כל בוקר ב4:30. לפני כן, וזה היה לך קשה? לעשות את המעבר הזה? ההתחלה הייתה מאוד קשה. קשה להתעורר ב4:30. אני מניחה שיש כאלה שזה יותר זורם להם. לא. לכולם זה קשה להתעורר ב4:30 בהתחלה. אחר כך, את יודעת, כבר השעון הביולוגי, יש לי יקיצה טבעית, 3 שניות לפני שהשעון מצלצל, אני כבר מתעוררת. כל יום 4:30. כל יום 4:30, חוץ מיום אחד בשבוע, שזה שבת הפעם. פעם הייתי עושה רכיבות ארוכות בשבת. הפעם לקחתי לעצמי את שבת בתור יום מנוחה. וכל יום אני קמה לחיים המדהימים האלה. עכשיו אני אגיד לכם משהו. אתמול קמתי בבוקר ב4:30, נכנסתי לים בחוף הצוק, לשחות 2 קילומטר. תקשיבו. בבוקר? בבוקר. חושך עוד, לא? לא, 6 בבוקר לא חושך, יש את הזריחה. כן, אבל האימונים נעשים בשעות מוקדמות בבוקר. רואים את הזריחה, את היופי של היקום הזה. תקשיבו, זה ממלא את הלב. זה עושה אותנו שמחים ומאושרים. זה קבוצה חברתית תומכת, מעודדת. זה משנה חיים. מתי נופלים בערב? תראה, אני חייבת ללכת לישון בשעה 10:30. אני לא בליינית, והבילוי שלי זה גם הספורט וגם העבודה שלי. את העבודה שלי אני מאוד אוהבת, אז זה בשבילי בילוי. זאת אומרת 6 שעות בלילה את... אני ישנה 6 שעות בלילה, וזה מספיק לי. כן, זה מספיק לי. גיליתי שזה מספיק. יותר חשוב לדעתי זה איכות השינה מאשר שעות השינה. מה המטרה? הרי תמיד לאנשים שנכנסים לתוך התחום הזה, אז בהתחלה הריצה היא ארוכה, ואז היא מתארכת, וזה נהיה מיני מרתון, וזה נהיה טריאטלון, וזה נהיה חצי איירונמן, ואז איירונמן, ואחר כך אולטרה, אני לא יודע, כל הדברים האלה. נכון, תראה, יש משהו בטריאטלטים, שכשהם מגלים שהכושר הגופני שלהם הולך ומשתפר, אז הם רוצים לאתגר את עצמם. אני, האתגר הראשון שהיה לעצמי, אתגרתי את עצמי בזה שעשיתי את מרתון ברלין. תקשיבו, זו חוויה לכל החיים. לכל החיים. אתה יודע, אני מנסה לחשוב לעצמי, אם לא הייתי עוסקת בספורט הזה, איך היו נראים החיים שלי? טובים כנראה גם. סביר להניח שהייתי מתעוררת מאוחר, בלחץ, הייתי עובדת בין 4 קירות, והייתי מפספסת את
את רגעי האושר וההנאה הכי גדולים שלי, שזה להתאמן בחוץ, שעות הבוקר המוקדמות. זה הרגעים הכי יפים. איריס זנדר, אני לא חושב שאי פעם ראיתי שגרירה כל כך טובה לפעילות גופנית. זה ממש בא לי עכשיו ללכת, להחליף בגדים ולצאת ראית את הגוף שלי? לא ראית? אני מבטיח להסתכל אחר כך. בסדר. תודה רבה. תודה רבה לכם. בהצלחה בטריאתלון בשבת הקרובה. בואו נדבר עכשיו על משחקי העלייה לליגה הלאומית, העלייה או ההישרדות, קטמון או טבריה. שלום לשי אהרון, קפטן קטמון. אהלן, צהריים טובים. מה שלומך? היה יכול להיות יותר טוב, אבל גם טוב. מה קרה לכם? מה זה ה-3-0 הזה? אתה רוצה את מקבץ הקלישאות